שבת שלום לכולם. ערב שבת קודש בעלותך. פרשת שלנו מתחילה בפסוק, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. בעצם הקדוש ברוך הוא עכשיו מצווה את אהרון הכהן ואת כל הכהנים אחריו, שכל בוקר וערב להטיב את המנורה בבית המקדש, שידלוק הנרות תמיד בבית המקדש ובמשכן. שואל רש"י, למה נסמכה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים? הרי פרשה הקודמת דיברנו על פרשת הנשיאים, ששם כל נשיא ונשיא הביא לחנוכת המשכן, הביא לשם קורבן בעצם לחנוך את המשכן. שואל, מדוע נסמכה פרשת המנורה לפרשת הנשיאים? מתרץ רש"י, לפי שכשראה אהרון, שאהרון ראה שכל נשיא ונשיא וכל שבט ושבט שלח נציג שמביא לו, שמביא את הקורבן לחנוכת המזבח, חלשה דעתו, אמר, מדוע כל נשיא וכל שבט זכה להביא, ואני לא הבאתי. לכן בא הקדוש ברוך הוא פה ואמר לאהרון הכהן, סמוך לפרשת הנשיאים, אמר לו, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומטיב את הנרות. זאת אומרת, בוקר וערב, הוא זוכר כל יום, וגם כן הבנים הבאים אחריו, להדליק את הנרות. עכשיו על זה שואל הרמב"ן, הוא מביא את מה שרש"י אמר ושואל, מדוע הקדוש ברוך הוא לא ניחם את אהרון הכהן בדבר אחר? הרי אהרון הכהן גם כן מקטיר את הקטורת, הוא מקריב קורבנות, הוא גם כן, אפשר להוסיף שהוא גם כן נכנס לקודש הקודשים, מדוע לא ניחם אותו בדבר כזה שהוא יותר גדול מקורבן הנשיאים שהוא חד פעמי? ומתרץ, מתרץ הרמב"ן, נראה שמבאר שכל הקורבנות כולם וכל הדברים האחרים שקיימים בבית המקדש הם דבר שנגמר מתישהו. הרי שחייב את המקדש בעוונותינו, גם כן נגמרו הקורבנות, נגמר הקטורת, אבל מה? הדלקת הנרות דבר שקיים לעולם. והרי קשה, הרי הדלקת הנרות זה דבר שגם כן נגמר, הרי כשאין קורבנות, אין בית המקדש, גם כן אין מנורה בבית המקדש. וממשיך, ככה אומר הרמב"ן, ממשיך, ואומר, איזה נרות מדובר פה? על נרות שהדליקו בית חשמונאי. הסיפור הידוע בחנוכה, כשבאו מלכות יוון וניסו להשמיד, להרוג ורצו לבטא את הדת מהיהדות, היה את המלחמה הידועה של בית חשמונאי מול מלכות יוון, ובעצם שם, לאחר שניצחנו את היוונים, נכנסו החשמונאי לבית המקדש, מצאו פר אחד של שמן והדליקו את הנרות. בזכר לזה אנחנו עושים כל שנה ושנה, אנחנו מדליקים בחנוכה את הנרות, ולזה התכוון הקדוש ברוך הוא, זה התכוון מה שרש"י אמר, ששלך נשאר לתמיד. זאת אומרת, זה לא דבר שנגמר כשנחרב את המקדש, אלא נגמר לתמיד. ואנחנו יכולים לראות את העוצמה של הדברים, גם שתקנו חז"ל, שזה נשאר, זאת אומרת, זה נשאר לתמיד, וזה ניחם את אהרון הכהן. זאת אומרת, לא מספיק ש... הרי היה שהוא הקריב, הוא הדליק את זה בבית המקדש, את הנרות. ואנחנו ממשיכים אותו, אפילו שזה בכל בית ובית, כל אדם ואדם פשוט מאיתנו מדליק את הנרות, גם כן זה ניחם אותו שזה חלק מהדלקת נרות שהיה בבית המקדש. עכשיו אם נחזור להתחלה, הרי אמרנו שחלשה דעתו, רש"י אמר שחלשה דעתו של אהרון הכהן. שאלת השאלה, למה חלשה דעתו? הרי אהרון הכהן זה הדמות בין החשובות בהיסטוריה היהודית, הכהן הגדול הראשון שהיה לעם היהודי, היה נכנס לפני ולפנים לקודש הקודשים יום כיפור, היה מקטיר קטורת, היה מדליק את הנרות, מקריב קורבנות, כל פעם מקריב גם כן את הנסכים. למה חלשה דעתו על קורבן שהוא לא זכה להקריב? קורבן אחד לא הקרבת, מה קרה? לכאורה נראה, כאילו אהרון הכהן לא מסתפק במה שיש לו, רוצה עוד ועוד, רוצה לאכול את כל העוגה. ובעצם פה אנחנו לומדים יסוד גדול מאוד בכל המהלך שלנו, איך אנחנו מתייחסים לחיים הרוחניים. זה נכון שהמשנה והאבות כתבה איזה הוא עשיר השמח בחלקו. צריך להיות שמח ממה שיש לך. אבל זה נכון רק לעניין הגשמיות. ברגע שלאדם יש סכום מסוים, יש לו דירה, יש לו משהו כזה, תהיה שמח בשלך, אל תפריז ותרצה עוד ועוד. אבל בעצם ברוחניות, כמו שראינו פה אצל אהרון הכהן, תמיד חלשה דעתו. כן, אפילו הדבר כזה לכאורה, קטן, לעומת כל מה שיש לו, חלשה דעתו ורצה עוד ועוד. ככה בן אדם בעצם, אנחנו צריכים לא להסתפק ולא להסתכל על מה שיש לנו ולהגיד, בסדר, אני עושה מספיק, אני לומד קצת, אני מתפלל, מספיק לי מה שיש לי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי ככה. נכון שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אבל אתה צריך תמיד לרצות ולשאוף עוד ועוד.
ויש משפט, שמעתי שמשפט שאומר, אדם צריך תמיד להסתכל על אנשים שמעליו ברוחניות ועל אנשים שמתחתיו בגשמיות. מה זאת אומרת? אנחנו מכירים את הפסוק, את האמרה הידועה, קנאת סופרים תרבה חוכמה. אדם צריך תמיד להסתכל על מי שמעליו ולראות, נכון שאני מתפלל, נכון שאני לומד תורה, אבל מי? תראו, הוא למעלה יותר ממני. חבר שלי יותר ממני, הוא מתחזק, הוא הולך יותר לשיעורים. הוא מחזק אנשים, להסתכל ולשאוף להיות כמו. מצד שני, בגשמיות, לא להגיד, מה אין לי, חסר לי, יש לי רק דירה אחת, יש אנשים שיש להם שתי דירות, שלוש דירות, יש להם רכב. אלא מה? להסתכל אלה שמתחת. יש אנשים שגם אין להם בית, יש אנשים שלא עלינו אין להם ילדים, אין להם פרנסה. להסתכל עליהם ולהגיד, או, עכשיו, אם להם אין ולי יש, תודה רבה לקדוש ברוך הוא. אז באמת, אם אדם רוצה תמיד לגדול, צריך לשאוף. ואם אדם שואף, בעזרת השם, אם נשאוף ותמיד נרצה יותר ויותר, הקדוש ברוך הוא גם יביא לנו שפע ברוחניות וגשמיות. שבת שלום.